זוכר שאני נוסעת לסוף שבוע? בוודאי שאני זוכר. אתה תסתדר? אני מסתדר יופי. אני אכין לך את כל הדברים, אין לך מה לדאוג. מצוין, מצוין. יש, יש, יש. הלו. היי, היי, מה שלומך? בסדר, מה? מצוין, מצוין, מצוין. בסדר.
את נהנית? מאוד. איך אתה מסתדר? אני מסתדר מצוין, מצוין. באמת? לא כן. חסר לך כלום? לא חסר לי כלום, אני נהנה מאוד. הכל טעים, הכל בסדר? הכל טעים, הכל בסדר, ואת? את מבלה טוב? אני כן, מעולה. יופי, יופי. ממש גן עדן כאן. תאמיני לי. אוקיי, אז נתראות בעוד כמה ימים. ביי ביי. ביי. What a wonderful world. What a wonderful world.